ולוג מסיום 20. לנסות את הממרח ארטישוק ועגבניות שרי, נשמע כמו שילוב מעניין. זה לא נראה מגרה, אבל תשמעו, זה אש חמוץ כזה. התמכרתי סופית ASMR. בחוץ יורד גשם, היום אמורה להיות סופה, הבוקר התחיל בברקים ורעמים, גשמים מטורפים, רוחות מטורפות, חשוב להיזהר, סופר מסוכן, שמרו על עצמכם, במיוחד אם אתם נוהגים, כי בכבישים נורא חלק בתקופה הזאת. וואי, נכון זה מזכיר טונה, אבל זה לא. וואה, וואו, אתם שומעים את זה? חברה שלי התקשרה אליי ואמרה לי שהיא כאן באזור, אז היא תבוא לבקר, והאמת שאני מתרגשת. השעה כבר 2:35, אז היום אני לא אהיה לבד. בפינת הוולוגמס שלנו, הסרטון שהיה בפתיח הקודם תשאל את מיכל, כן, גם פעם הייתי חושבת על חרוזים. פרק 3, איך להרוויח כסף מתחת לגיל 16. הייתה לי סדרה בערוץ שקראו לה תשאל את מיכל, ובעצם הייתי נותנת שם כל מיני טיפים על כל מיני נושאים. וואי, אולי אני אחזיר את הסדרה הזאת, תכלס זה כאילו שם גאוני. היו לי שם משקפיים אחרים לגמרי שבכלל לא החמיאו לפנים שלי. נראה לי אז זה היה באופנה סוג המשקפיים האלו. אני אשים לכם קישור לכל הפלייליסט של הסדרה. הסדרה הזאת, ומי שצדקה קוראים לה נוגה צבן. אגב, אני רואה מלא מכם שמגיבים על הסרטונים הישנים שלי בערוץ הראשי. באנו מבלוג מ-2021 וזה כזה מגניב. אם אני רואה, אז אני גם מסמנת לבבות. כל פעם שאתם מוצאים איזה סרטון מופיע בפתח, ישר אומרת, וואו, כאילו איך אתם מצליחים כל כך מהר. אני מנסה לעשות לכם את זה קשה, אבל אני מבינה שאני לא עושה את זה באמת קשה. יאללה, הייתי כאן איזה בול שונה כזה. היי מצלמה. וואי, את נראית מהמם. תראו איזה לוק, וואו. זוכרים שנוגה עיצבה לי את החדר שינה? הראיתי לך איך הוא כאילו גמור? לא הראיתי לך. יואו. אוקיי. בבקשה. יואו. איזה יפה. וגם מאחורה. כאילו השארתי את העלים. וואי. יואו, איזה יפה. זה כזה פינטרסי. בא לי גם כבר להיות מבוגרת, המדינה משלי. וואי, זה גולז. יואו, איך אני אוהבת את זה שזה כאילו מחולק לשניים כזה. תודה. וואי, איזה יפה. אז כזה נותן קצת כזה רצון להביא כזה קפה קר ולהתחיל לערוך. השעה כבר 6:06, אני ונוגה פשוט חפרנו במוח. וואי, כן, כמו שאנחנו אוהבות. ועכשיו היא הולכת לה. אז רוצה להגיד את מה שיוטיוברים אומרים? אומייגאד, הכבוד לי. אל תשכחו בבקשה ללחוץ לייק אם אהבתם את הסרטון, ללחוץ בפעמון, להשאיר תגובה על איזה צבע הנעליים שאתם לובשים עכשיו, ואיזה צבע התחתונים שלבשתם אתמול. לא לשכוח להגיב. זה לא, בבקשה. את יוטיוברית מעולה. מטיקטוקרית ליוטיוברית. בדוק. מי שבעד, שירשום. תבואי אם מתאים לי להיות ביוטיוב. יש חרוץ. וואו, משהו שאף אחד לא יודע. בכיתה י' הייתה לי חברה מהכיתה, וכאילו אמרנו כזה, בוא נפתח חרוץ ביוטיוב. ועשינו שתי סרטונים, שגם נתנו כאילו איזה טלפון גרוע שלה, וכאילו העלינו אותם, ומחקנו אותם אחרי חודש, כי הבנו כאילו שזה לא... לא, לא, לא. זה היה להתנסות עם יוטיוב, אבל לא מעבר. עכשיו כולם יודעים. זה היה ממש כיף לשבת ככה. מלא זמן ולדבר מבלי לצלם או להיות בפלאפון, פשוט כזה שיחת בנות. זמן לארוחת ערב, הגיע הזמן למבשלים עם מיכל. אכלתי כל כך הרבה חצ'פורי בגיאורגיה שאני מתגעגעת ברמות גם לגיאורגיה וגם לחצ'פורי. במקום לדמיין את זה, פשוט תכיני את זה, כי למה לא? ויש לי חשק אז לבשל. בזמן האחרון בכל הוולוגמס הזה, אם תשימו לב, רוב הוולוגים שלי זה בישולים. אני פשוט התאהבת בלבשל. אולי בסוף אני אפתח ערוץ בישול, למרות שלא נראה לי. איך להכין? את שרו לי חצ'פורי בבית.
ימי. אני אשתמש במתכון של פינת האוכל של סיוון, זה פשוט נראה כזה טוב. בוא נתחיל, יאללה. קערה. צריך 4 כוסות קמח לבן ו-560 גרם. נראה לי שמה שנשאר זה יספיק, אז אני פשוט אשים הכל. אני מקווה שאני לא מפקששת. כף אחת של שמרים יבשים, שזה 10 גרם. כף אחת של סוכר לבן, זה גם 10 גרם. אגב, יצא לכם פעם לטעום חצ'פורי? כי אם לא, אתם חייבים. כאילו, אני רצינית. תעזבו את הסרטון ולכו עכשיו לאכול. או שתכינו ביחד איתי, יותר קל. רבע כוס חלב, או-או. אין לי חלב, יש לי סויה וניל, אני מקווה שזה בסדר. יש לי כאן סוג של כוס מדידה כזאת, אני צריכה סך הכל 60 מיל של זה. אני מקווה שזה לא יותר מדי. צריך בין 3/4 כוס לכוס שלמה של מים פושרים. זה בסדר? בכל מקרה, נחיה ונראה. אני מפחדת. אני לא רוצה שזה יהיה דביק מדי. רבע כוס שמן קנולה. אופה אופה, סחורה מאירופה. רבע כוס. רגע! לא! היוש. בוא תנחש, מה אני מכינה? הולך להיות פה בצק. נכון. אבל אם זה לא פיצה, אז מה זה? רמז? זה משהו שאכלת הרבה כשהיית בחול. מה, בגיאורגיה? כן. את מכינה לנו חצ'פורי? נכון. וואה. כן. איזה יופי, נכון. טוב. נכון. אני כבר מחכה לטעום. כן, כן, גם אני. זה הולך להיות טוב, אוקיי. אני מקווה. 60 מיל של זה. אופה, אופה, בול. בדיוק כשנגמר, זה ספיק לי הפיפי היפה הזה. ולשפוך. כפית אחת של מלח, 5 גרם, שזה ככה. טוב, עשיתי טעות קטנה. מסתבר שהייתי צריכה תוך כדי ללוש את זה. תוך כדי שאני מוסיפה את המצרכים. לא נורא. כן. יאללה, זה הזמן ללוש. רק שזה לא יצא דביק מדי. שמתם לב שלאחרונה אני כל הזמן לשה? אני צריכה ללוש את זה נראה לי 8 דקות. אם יש לכם בקשה מיוחדת למתכון שממש כדאי לי להכין, אז תכתבו לי ואני אכין את זה בבלוג. נראה לי אני אוסיף עוד טיפה מים, כי זה יותר מדי יבש. ונראה לי שלא הוספתי מספיק מים. עכשיו נראה לי ששמתי יותר מדי מים. אוי, עכשיו זה דביק. אני אוסיף טיפה קמח ממה שנשאר. טוב, הבצק נראה לי כבר מוש-מוש. עכשיו אני עושה עיגול. אני שמה את זה בתוך הקערה. צריכה לשים גם ניילון נצמד. ועכשיו יש לי כביכול זמן מנוחה. אני הולכת להטפיח את זה למשך שעתיים. ככה זה נראה עכשיו, ועוד מעט זה הולך לגדול לנו. אוקיי, עכשיו אני אכין את המילוי שבפנים, שזה בעצם הגבינות. אני צריכה קובייה שלמה של בולגרית. אין לי בכלל. אבל כן יש לי קוטג' ו... גבינה מגורדת. אז יש לי מוצרלה. אני צריכה גביע שלם, שזה 250 גרם. לא בלה. אני כל כך אוהבת ללקט את המכסה למחזור. 250 גרם של גבינה מגורדת. ווואלה. וואי, זה נראה כמו אורז. אמא, הבנת. אני צריכה להוסיף ביצה אחת, זה לא משנה הגודל שלה. ולקערה. והדבר האחרון שצריך להוסיף, חצי כפית מלח. עכשיו אני פשוט צריכה לערבב את כל זה ביחד. ובוא נהפוך את הסמטוחה לעיסה אחת שלמה. וואי, זה אשכרה נראה כמו סלט ביצים. עברו כבר שעתיים, אז אפשר לבדוק עד כמה הבצק תפח. ו! וואו, אומייגאד, זה תפח אחוז שקשוקה. תראו כמה זה תפח. זה ענק! משטח שלי נקי. עכשיו אני צריכה לקמח את המשטח. לקחת את הבצק שלי. וואו, איזה רך זה. אני צריכה לחלק אותו ל10 כדורים. נראה לי יותר מדי. אני אעשה 3 כדורים. אני אהפוך כל אחד מהם לכדור. תראו את היפהפה הזה. לקחתי מערוך, אני צריכה טיפה לקמח. להפוך את זה לפיטה. וזה צריך להיות בערך בגודל של צלחת. מוש מוש. עכשיו אני לוקחת את המילוי, מפנקת, שמה בערך 3 כפות גדושות, ומתחילה למרוח את זה על הכל. נראה קצת כמו פיצה. ואז אני בעצם צריכה להפוך את זה לצורה של החצ'פורי, שזה סוג של סירה כזאת. אני מגלגלת בצד הזה, ואז אני מגלגלת גם בצד הזה, ממש ככה. ואז אני מצמידה. יואו, מושלם. אימאלה, זה מזכיר ממש חצ'פורי. מוש מוש. אני אשים את זה במגש. מהרפיה. אופה.
אחד מהם אני עושה בלי ביצה. אני רוצה שהוא יהיה קצת יותר מעניין. אנחנו נפנק אותו בקצת ממרח פסטו. זה של מוטי שף. אני לא יודעת אם זה משהו שנהוג לעשות, אבל אני מתה על פסטו. נראה לי תכלס אפשר להוסיף לחצ'פורי כל מה שרוצים. או שיש לזה חוקים ואני לא יודעת. אני מוסיפה את כל הגבינה שנשארה לנו. אמא לי, אתה שומע? יורד ברד! וואי וואי. בעיקרון אני צריכה לשים על זה מגבת ולהטפיח את זה עכשיו לעוד חצי שעה. אבל אנחנו ממש רעבים וכבר ממש מאוחר, אז אני אמשיך. אני לא מטפיחה את זה. אני מקווה שזה לא יהרוס את כל החצ'פורי. תרוף את הביצה. להבריש את הביצה תרופה על כל הבצק. ככה זה יהיה יותר זהוב, נכון? זה מזכיר לי קצת חלה האמת. מוש מוש. וסיימתי! וואו! עכשיו אני צריכה להכניס את זה לטוסטר אובן לרבע שעה או חצי שעה, וזה צריך להיות על 190 מעלות. בואו נחכה שיהיה מוכן כבר. וואו, סתם. זה הזמן להוציא את זה מהטוסטר אובן. וואו וואו וואו. יצא לי כאן חצ'פורי שבן אדם אחד לא יצליח לאכול. זה ענק ברמות. לא נורא, מקסימום אני וניקיטה נתחלק באחד ונשים במקרר וככה יהיה לנו להמשך השבוע. הבצק חצי הזהיב. זה הזמן להוסיף את הביצים. אני אחפור מקום לביצה באמצע. תראה איזה עצום. וואו, איזה ענק. כן. פליז, שיצא לי מושלם. אופה, אופה! זה נראה כמו חצ'פורי שאתה קונה. או, זה נשבר! לא נורא, אני אוכל את השבור. אני אוכל את השבור. יש! טוב, חברים, זה לא אסון, זה עדיין אכיל, זה לא כאילו שרפתי את זה. להחזיר את זה לטוסטר אובן למשך בין 2 דקות ל-5. הביצה לא אמורה להיות עשויה ב-100%. היא אמורה כזה להיות חצי עשויה, כי ככה הם מגישים את זה. יואו, איך אני רוצה כבר לאכול. טוב, זה מוכן. וואי, זה אחד הכבדים. תודו שזה נראה מגרה פיצוצים. אוי, וואו וואוי, הוא נראה אש. תכלס, כשחושבים על זה, זה שזה כזה ענק זה לא נורא, כי נגיד אם אתם הולכים למסעדה בגיאורגיה, אתם ראיתם, הם מגישים חצ'פורי ענק. בדיוק בגודל הזה. הרבה פעמים לא הצלחתי לסיים את זה, אז פשוט כאילו אכלתי עם החברים. אז בוא נגיד, זה לא חצ'פורי אישי, זה חצ'פורי משפחתי. ים ים ים! מבחן הטעימה. עתידה. אני הראשון? כן, אני נותנת לך את הכבוד. תודה, תודה על הכבוד. איך זה רך? ייי, לא נשרף. תטבול בביצה, בתוך הביצה, למה לא? שיהיה תשבור אותה. האם הוא אוהב את זה? כן, באמת? ברשותך, אחתוך. אני אוהבת פשוט לאכול את זה עם הידיים. אני פשוט בכללי לא מת לאכול עם הידיים, ככה. אני לא אוהב להתלכלך בזמן אוכל. אני אוהבת, לא אכפת לי. עכשיו אני את הצהוב נוזל והגבינה נמתחת. נמתחת ממש, זה מתיחה. כן, ימי. זה... וואו. אפשר בדיחה? כן. הגבינה כל כך נמתחת שעוד שנייה היא אומרת לי שהיא בהיריון. מה? כאילו זה מתיחה, כמו ביוטיוב. לא אמרתי בדיחה טובה, אמרתי בדיחה. בדיחה מאוד גרועה. למה, אולי הגבינה עושה לנו מתיחות של ספורט? בדיחה יותר טובה? סתם לא. הרסת אפילו את הבדיחה הזאת. יצא טעים, ממש. אמא יהיה. לא רק אמא לה, גם אבא לה. סבתא לה, סבא לה, דודה לה. זה מושלם, אתם חייבים להכין את זה. תקשיבי, סיוון, מה זה המתכון הזה? וואו, שלמות בפה. איך אני אומרת? אתה זוכר? גן עדן בפה. בדיוק. שרפתי את הלשון. אנחנו נמשיך ליהנות מכל שנייה. אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו. נו? להתנשק. לחייך. יפה. ביוש!